אמר הרמטכ"ל היום, לאורך דורות חטיבת גולני מקבלת את המשימה המורכבת ביותר. שזה מטען טרמובלי. זה מה זה עובד מה לפרק את זה. אנחנו נמצאים בשכונת סג'איה. פה בכניסה הייתה התקלות של נגמש. ירו על הבית עם הנגמש תוך כדי התקלות, ונמצאה מנהרה מתחת לבית. במנהרה ככל הנראה נמצא וסט ונגב, ועכשיו יש לנו פה דחפור ו-D9 שיעזור לנו להבין לאן היא הולכת ומה עוד יש בפנים. חטיבת גולני עמדה בכל המשימות שהוציאו עליה ותעמוד בכל אשר תידרש. אני קיבלתי, מתחיל ספירה לעקוב. 3, 2, 1, פיצוץ. האם אני רשאי להתחיל ספירה לאחור? 4, 3, 2, 1, פיצוץ. קנקות קוד דוח מצב. חיים נושם, תבוא. קנקות קוד יפה מאוד, עבודה יפה. ספירה לאחור של קודקוד לפיצוץ המנהרה לכיוון שטח מדינת ישראל. אתה רשאי, עיני ואוזני היישובים בדרום נשואים לספירה שלך, בהצלחה. 3, 2, 1, אפל. הפיצוץ לקח, המנהרה הושמדה. עבודה לצוירת, יישר כוח.